ברוכה הבאה לפודקאסט אני לא דפוקה. זה לא שמשהו בך לא בסדר. בין אם גרמו לך לחשוב ככה על עצמך, או בין אם את סיגלת לעצמך את האמונה הזו שככה את. את לא דפוקה, והגוף שלך לא נגדך. כל מה שמנהל את מציאות חייך טמון עמוק בתת מודע שלך, באמונות, הרגלים, חוויות וטראומות מהעבר, שמנהלים אותך עד היום ויוצרים בך את התחושה הזו. אם זו בעיה במיניות שלך, כאבים, מחלות, קושי להיקלט להיריון, כל מיני תופעות נשיות שכבר מטריפות לך את השכל, ואפילו פגיעה מינית. בפודקאסט הזה תחשפי לי תכנים, בעזרתם תביני למה את לא דפוקה, למה חשבת ככה על עצמך, מה השורשים שיצרו את הבעיות הפיזיולוגיות הללו, ואיך אפשר לשפר את המצב. אני שלומית וולפין, וברוכה הבאה לפודקאסט שלי. ברוכה הבאה לפרק על הפער בין אוננות ליחסי מין. יש נשים שמאוננות, שנקרא לזה גם עינוג עצמי, אבל הן חוות פער בין התחושה והסיפוק שהן מגיעות בזמן אוננות, לבין מה שהן חוות בקיום יחסי מין. אז אני רוצה ככה לדבר בפרק הזה על הפער הזה. אולי זה קצת יאיר באלף ואפילו בעין אותך לגבי מה שאת חובה שאולי לא נתת על זה את הדעת. כלומר, יכול להיות שאת נמצאת באיזושהי מצוקה עם בן זוג, או אפילו בסטוצים, ואת לא מבינה למה את לא מצליחה עם הבן זוג לגמור, למה איתו יש ככה וקורה ככה, אז דעי שיכול להיות שאת פשוט חובה פער. אוקיי? אז אני אסביר על האוננות, אני אסביר על קיום יחסי מין, מה הפערים שיכולים להיות, מה את כן יכולה לשנות ולגוון, ומה יש דברים שהם לא בשליטתנו. אנחנו כן יכולות תמיד לשאוף להכי טוב, אבל יש דברים שאנחנו צריכות להבין שלפעמים זה עניינים חיצוניים שבאמת לא קשורים בנו. וזה או זה שמולנו צריך לעשות איזושהי עבודה עם עצמו, או שאנחנו צריכות להבין איך אנחנו מתנהלות מול הדבר הזה. וזה גברים שגומרים מהר, וזה גברים שלא מסוגלים לגמור, וזה גברים שלא קשובים לצרכים שלך, ויש להם קצב אחר משלך, עוד כל מיני, נגיע לזה. אז אוננות. קודם כל, אני שמחה שאת כאן. אני שלומית וולפין, מנחת הפודקאסט הזה שנקרא אני לא דפוקה. כמה וכמה אנשים אומרות, מה, יכול להיות שמשהו בי לא בסדר, שמשהו בי דפוק, אולי אני לא מבינה את הרעיון. הכל בסדר, יקרה. את לא דפוקה ושום דבר בך לא מקולקל. יש דברים שאת חובה, יש דברים שהגוף מאותת עליהם, יש פערים שנוצרים. צריך לדעת ללמוד אותם ולגשר. עכשיו, לא תמיד יש לנו את הידע. גם לי לא תמיד היה את הידע. למדתי אותו תוך כדי תנועה. היום בחודש הזה אני סוגרת, אני אהיה בת 52, ועם זאת שאני מאוד מינית ומאוד פתוחה ומאוד אוהבת את כל מה שקשור בהתעסקות מינית, עדיין גם לי יש מה ללמוד, וגם אני למדתי איך לדבר יותר בפתיחות את הצרכים המיניים שלי, ואיך לבקש, ולהבין שיש פער בין גבר כזה או אחר, בין איך שאני מעוננת ורגילה לגמור, לבין איך שזה קורה עם גבר. אז אנחנו נשים את הכל על השולחן, ותביני שזה חלק מהתנועה. ככה אני קוראת לזה. אז כשאישה מעוננת, אני מדברת כמובן על נשים שמעוננות ויודעות מה זה להיות בעינוג עצמי, לא כאלה שנתונות לאמונות והפחדות ואיומים שהן חוו, שהן היו ילדות, אלא באמת נשים שיודעות לעונן בעונג. זאת אומרת, הן מוצאות את הפינה שלהן, את הזמן שלהן, ומעוננות. אז יש נשים שמעוננות באמת בשביל הכיף, כדי להגיע לסיפוק שלהן ולהיות בעונג מיני. יש נשים שמעוננות כדי לפרוק לחץ. אוקיי? יש כאלה שמשתמשות בכלי הזה כדי לפרוק לחץ. יש כאלה שמעוננות לפני שינה, כי הן טוענות שזה עוזר להן לישון יותר טוב ולהירדם יותר טוב. אז כל אחת עם הסיבות שלה למה היא מעוננת, ואין שום דבר שהוא נכון או לא נכון, טוב או רע, כל אחת ומה שעושה לה טוב. כמובן, כל עוד לא עוברים על החוק ולא פוגעים באף אחד, אז אני אומרת שהכל בסדר. אז יש סיבות למה אישה מעוננת, ויש דרכים לעונן ולהגיע לסיפוק. אז יש נשים שמגורות על ידי הדגדגן, משחקות עם הדגדגן, בין אם הן יושבות
ונשענות עם הגב על משהו ומנהגות את הדגדגן, בין אם הן שוכבות ומתחככות בכרית או באצבע או אפילו ויברטור חיצוני, כן, לגירוי דגדגן. יש נשים שאוהבות שמלקקים להן את הדגדגן, אז נעזרות באביזר מין שעושה את זה. יש כאלה שמתופפות, יש כאלה שמסובבות, יש כאלה שפשוט נוגעות ומשפשפות, כל אחת עם הקצב שלה, עם הזמן שלה, עם ההתכווננות שלה ועם היכולות שלה להגיע לסיפוק. יש נשים שאוהבות חדירה, אז הן דוחפות אצבעות או נעזרות בוויברטור, אוקיי? כדי באמת להרגיש את אפקט החדירה. ויש כאלה שבאמת נהנות משילוב של חדירה והתעסקות עם הדגדגן, וכך הן מגיעות לסיפוק שלהן. יש כאלה שאוהבות את זה יותר בלחץ, כמו לחץ מים, אז הן נעזרות בטוש של האמבטיה למשל. אפילו הבידה, טוש של בידה הוא מאוד מאוד חזק, יש לו עוצמת מים מאוד חזקה, יש כאלה שגם זה יכול להנהיג אותן, כל אחת בדרך שלה. ואנחנו עם הזמן בעצם יצרנו סוג של הרגל. כלומר, הרגל זו פעולה או התנהגות שחזרה על עצמה מספיק פעמים כדי שהיא תתקבע. אז אישה שרגילה לאונן בדרך מסוימת, יצרה לעצמה הרגל, ככה אני מאוננת, ככה אני גומרת. וככה מאז שהיא מכירה את עצמה, נערה, בחורה צעירה, היא מאוננת, גומרת, היא יודעת שזה מה שנוח לה ונעים לה. יש נשים שנשארות עם ההרגל הזה שנים, ויש נשים שמגוונות ומחפשות עוד דרכים, אולי בתנוחה כזו, אולי עם גורם אחר, אולי עם אביזר כזה, אולי ככה עם האצבעות, בלי אצבעות, אולי זה. כל אחת בדרך שלה. יש כאלה שבאמת מגוונות. ואני יודעת איך הן גומרות. ואז מכירות גבר, וגבר נכנס לחיים, ובאים לקיים יחסי מין. ופתאום יש מין תסכול כזה וואלה, אני לא מצליחה לגמור, או לא מצליחה לגמור כמו שאני רגילה, או שאני פשוט לא מצליחה לגמור עם הבן זוג. וזה מוביל לתסכול. כלומר, מה לא בסדר בי שעם הגבר שאני אוהבת והבן זוג שעכשיו נכנסתי איתו למיטה, שאני אמורה להיות במקום הכי אינטימי וכיפי, אני לא מצליחה לגמור. אז יש כמה סיבות. קודם כל, המוח משדר הרגל. ברגע שיצרת הרגל כלשהו, באוננות, ואת מקיימת יחסי מין ואת לא, הגוף לא נענה מבחינת אותו קצב, אותה תנוחה, אותו מגע, יכול להיות שבאמת אין פקודה לגמור. זאת אומרת, אין את המקום הזה שהמוח רגיל לו, הרי אנחנו יוצרים הרגלים שמלווים אותנו שנים, הרגלים אפילו פשוטים של יום יום, אוקיי? והמוח לא תמיד אוהב שינוי, המיינד שלנו לא תמיד אוהב שינוי. אז פתאום את באה ויש התעסקות עם גבר שהוא מעניק לך אוראלי בצורה מסוימת, והמגע שלו בצורה מסוימת. יכול להיות שהוא יותר מחוספס משלך, יכול להיות שהוא יותר רך. פתאום הוא לא בקצב שלך, הוא לא קולט, הרי כשאת מעוננת, את יודעת בדיוק מתי זה מתחיל להתגבר, מתי הדופק עולה, מתי את מרגישה שזה אוטוטו מגיע, נקודת האל חזור הזו, שאת יודעת, הנה זה אוטוטו פורץ וקורה. הוא לא יודע, הוא משחק. הוא לא יכול להבין בין אם את משמיעה קולות או לא, בין אם הגוף שלך זז ומגיב לו או לא, הוא לא יכול להבין את מה שאת חובה כשאת באוננות, ולכן נוצר הפער. יש גברים שאם את למשל מאוד אוהבת להיות מסופקת בחדירה, אז יש גברים שגומרים מהר, ואת בכלל לא מספיקה להתחמם אפילו, וזה יכול להטריף לך את השכל, כאילו, what the fuck, מה לזזל, גמרת מהר ואני עוד לא הספקתי כלום. עכשיו, הוא, עזבי אותו מהמקום שלו, יש לו גם את האישויים שלו, למה הוא גומר מהר ומה כל זה, אבל פה אין לך שליטה עליו. את היית רוצה שזה יהיה ארוך יותר זמן, כי לוקח לך זמן להתחמם, ואת יודעת בדיוק את הזמן שלו לוקח לך לגמור מחדירה, אבל הגבר גמר מהר וזה תסכול אדיר. עכשיו תדעי שיש אחוזים מאוד גבוהים של גברים שגומרים מהר, שאפילו אותי הפתיעו. באמת אפילו אותי הפתיעו. הלקוחות שלי מהצד הגברי הם גם גברים שגומרים מהר, בין אם אלה חבר'ה צעירים, בני 20 פלוס, ועד מבוגרים 50-60, שבאמת גומרים מהר. עכשיו, זה גברים שלפעמים זה משהו שהם סוחבים מהנערות, סוג של הרגל לגמור מהר, איזושהי פקודה במוח שמשדרת את זה כל פעם, ויש כאלה שזה קורה להם פתאום באמצע החיים. היופי הוא שזה ניתן לשיפור, אבל זה כבר לא תלוי בך. זה תלוי בו. הוא צריך לרצות לשפר את המקום הזה. אז יש כל מיני דרכים, יש כל מיני טכניקות, אני עושה את זה דרך התת מודע, להבין מהשורש למה הגבר גומר מהר ואיך לעזור לו במקום הזה.
פער אחר שיכול להיווצר זה גבר שלא מצליח לגמור. זאת אומרת, זה גבר שלוקח לו מלא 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 זמן עד שהוא גומר, אם בכלל, ואז מה שקורה זה שאת מתייבשת ואת מתעייפת, ויכול להיות שכבר הגעת לסיפוק שלך, והוא עדיין רוצה להמשיך להגיע לסיפוק שלו, וזה יוצר תסכול, כי את, די חבר, אני כבר הייתי שם ואני לא מסוגלת יותר, ויש אפילו נשים שמתוך המשך זמן הזה גם נפצעות. אז זה גם יוצר לאיזשהו תסכול בדבר הזה. יש גברים שזווית איבר המין שלהם, זה לא כמו הוויברטור שלך. זאת אומרת, יש להם זווית ימינה, שמאלה, למעלה, למטה. יש כאלה שאיבר המין שלהם הוא הפוך, הוא כמו בננה מכופפת הפוך. יש כל מיני סוגי איברים. יש כאלה שהכיפה שלהם יותר עבה מהפין עצמו, יש כאלה שהכיפה שלהם דקה יותר, יש כאלה שהם עבים באמצע, יש כאלה שהם עבים בבסיס, יש כאלה שהם רחבים מאוד, אבל קצרים, ויש כאלה שהם ארוכים אבל דקים, ואת שאת רגילה לאצבע, כי אצבע משחקת אחרת מאיבר מין שחודר, ואת רגילה לוויברטור, לדילדו. הגבר לא יודע לשחק את אותו משחק כמו שאת משחקת כשאת מעוננת. כשאת שוכבת על הבטן ודוחפת לך אצבעות או ויברטור ומעוננת, זה לא כמו שאת שוכבת על גבר. יש גובה שונה, יש פה עוד גוף שהוא נמצא מתחתייך. או מעלייך אפילו, כשהוא חודר מעלייך, זו לא אותה תחושה. זה הפוך, את פתאום על הגב. אז יש גם גירוי אחר בחדירה וגם בדגדגן. כשהוא בא מאחורייך כדוגי, זה גם אחרת. זה לא אותו דבר כמו כשאת מתנהגת עם עצמך. ולכן בתנוחות מסוימות ובעקבות איברים שונים בגדלים ורוחבים של גברים, יכול להיות שאת לא מצליחה לגמור. וזה הפער שאת חובה. אז קודם כל בואי תנשמי לזה שזה קיים. זה גם איפשהו במקום מסוים, כן? הגיוני איפשהו. כי אם את רגילה כל כך הרבה זמן לעונן בצורה מסוימת ולגמור בצורה מסוימת, ופתאום נכנס גבר שלא ממש יודע להקשיב לגוף או לעשות את העבודה, או בעל איבר מין שמחכה את הוויברטור שלך, אז מן הסתם ייווצר פער. אז יש כמה דברים שאפשר לעשות. קודם כל, לתקשר את הצרכים. עכשיו, אני יודעת שיש המון בושה, ועדיין יש שם אגו ומבוכה. מה אני אגיד לו בדיוק איך אני רוצה שהוא ילקק לי? מה אני אגיד לו בדיוק איך אני רוצה שהוא יחדור אליי? קודם כל, כן. אז נכון שיש גברים שגם אצלם זה פוגש את האגו וזה, מה, אל תגידי מה לעשות, אני יודע את העבודה, אף אחת עדיין לא התלוננה, זה האגו מדבר. אבל את לפעמים מבוישת ומפוחדת להגיד את מה שאת רוצה, כי יש שם פחדים פנימיים של מה הוא יגיד עליי, שלא יצחק עליי, שלא יחשוב שאני מנמיכה אותו ועוד ועוד. וזה מנהל אותך. אז אני אומרת שכן לתקשר את הצרכים המיניים ולדעת איך לעשות את זה בצורה נבונה מול אותו בן זוג, כי את מכירה אותו, אני יכולה לתת מלא טיפים, אבל כל אחת יש לה את הבן זוג שלה, לדעת איך לגשת אליו בצורה מאוד נעימה. לי יש טריק אחד שבדרך כלל עובד, ואני אומרת זה לשאול שאלה בצורה כזאת שכביכול הוא ייתן את המענה, כביכול, כן? כדי שלא ירגיש שבהכרח מאשימים אותו, באים אליו בטענות שזה רוב מה שקורה. כאילו יש נשים שגם אומרות לי, מה, הגבר שלי אומר לי, תעניקי לי, הורה לי ככה ותעשי ככה, ומה, אני לא בסדר, הוא בא אליי בטענות. קודם כל הוא רוצה שיהיה לכם יותר טוב. אוקיי? גם גבר שיבוא אליך ויגיד תעשי ככה וככה, זה כי הוא באמת רוצה שיהיה יותר טוב, גם הוא רוצה לפצות על הפער שגם הוא חווה, כי גם גברים שהם מעוננים, יש להם את הקצב שלהם, את הזמן שלהם, הם יודעים בדיוק את הנקודה. כשאת מעניקה להם אוראלי, או כשהם בחדירה, את לא יודעת מה הם חווים, בדיוק אותו דבר עלייך. אוקיי? זה נכון לשני הכיוונים. אוקיי? זה דו-כיווני העניין פה. אז לתקשר את הצרכים זה אומר להגיד מה את רוצה, אבל אפשר גם בדרך יותר, נקרא לזה מושכלת. למשל, לשאול, מה צריך לקרות על מנת שתיגע בי בקצב יותר איטי שהוא נעים לי? מה יאפשר שתהיה רגע קשוב לנשימות שלי ותרגיש אותי? מה צריך לקרות על מנת שתהיה לנו חדירה יותר ממושכת? אוקיי? עכשיו, גם פה הגבר יכול להגיד, מה את באה לי בטענות שאני גומר מהר, מה את באה בטענות שאני לא נוגע בך מספיק טוב, שאני לא זה. נכון, זה נורא רגיש, אבל עדיין בשאלה מה צריך לקרות על מנת או מה יאפשר, יש איזשהו פתח שגם הוא יכול לתת תשובות, והוא יבין שאת רוצה בטובת שניכם, ולא ממקום של אני מאשימה ואני תוקפת ואתה לא בסדר.
אוקיי? זה באמת אולי הטיפ היחיד שאני יכולה לתת בעניין הזה, אבל לדעת לתקשר, ואני יכולה להעיד על עצמי, שאני פעם חוויתי מול בן זוג לשעבר, שבאמת היו לנו יחסי מין נפלאים, אבל היה את השלב היותר, שרציתי קצת יותר. למשל, הייתה דרך שרציתי שיעניק לי אוראלי בצורה מסוימת, ורציתי להנחות אותו, להגיד לו איך אני רוצה ככה וככה בנקודות מסוימות, והוא ביטל אותי ואמר לי, שקט, אני יודע מה אני עושה. באותו רגע זה הוריד לי ממנו, כאילו, פאק, מה לעזאזל, אני לא אומרת שאתה לא טוב, אתה נהדר, אבל אפשר לא להיות טוב, אפשר להיות מצוין. אז אני רוצה להגיע לשם. ואותי זה ממש ביאס, זאת אומרת, זה הוריד לי ממנו לגמרי. ברור שצריך לעשות שם עבודה פנימית, למה גם אני חווה את המקום הזה וכל זה, אבל אז עוד לא הייתי ממש בהתפתחות כמו שאני היום, אבל אמרתי, שווה לי לנסות, שווה לי לתקשר את זה. אמ, באמת זה לקח זמן, כאילו הייתי צריכה איזשהו אומץ עד שהחלטתי להגיד לו את זה, כי באמת לא רציתי חס וחלילה לפגוע בו, וגם זה יושב אצלי, לא לפגוע באחרים ובלה בלה בלה. ישב, כן? אז זה משהו שאנחנו צריכות לעבוד עם עצמנו. אני אומרת שבסופו של יום, כשבני זוג יודעים לתקשר טוב את הצרכים המיניים שלהם, הם יכולים להגיע למקומות מטורפים וגם לפצות על הפער הזה. אוקיי? כי גם גבר וגם אישה חווים את הפער הזה, במיוחד כשהם מעוננים. עכשיו, יש מצבים שנשים אומרות, אני לא מסופקת על ידי הגבר שלי, אז אני מכניס את הוויברטור, כדי שאני אוכל לגמור בסוף. עכשיו, על פניו זה נשמע כאילו מקובל, אבל צריך לעשות הכנה נפשית לגבר, כי יש גברים שמרגישים שבגלל שהוויברטור נכנס, הם לא מספיק טובים, הם לא יכולים לספק את האישה שלהם, והם נכנסים לסרטים. אז גם את זה צריך לדעת, איך לדבר את זה ואיך לתקשר את זה. אוקיי? אין רע, אני אומרת, כן, שלהכניס את הוויברטור למיטה אחרי זה כדי שתוכלו להיות מסופקת, אבל אולי כן יש דרכים שאפשר למצוא שהגבר יענה על הצרכים שלך כמו ויברטור, או שהוא יהיה שותף יחד עם הוויברטור. אוקיי? זה גם אפשרי. למשל, אפשר שגבר יחדור, ואת תקחי איזה צעצוע קטן ותגרי לך את הדגדגן במקביל במהירות שאת רגילה. והוא ירגיש שהוא חלק מזה, הוא לא ירגיש שהוא בצד. זה כמו שיש נשים שאומרות, מה, הוא לא הצליח לגמור, הוא יוצא ממני, מעונן לעצמו, ובשנייה הוא גומר. מה הקטע? הוא לא יכול לגמור בי, מה הוא לא נמשך אליי, מה לא אוהב אותי? זה לא קשור. לא קשור, אין קשר בכלל לדברים האלה. זה הכל בראש שלנו הרי. זה פשוט, גם הוא, יש לו את ההרגל שלו ואת הדרך שלו, והוא יודע בדיוק איך הוא גומר. עכשיו, זה יכול מאוד להעיב, כאשר רוצים כבר זוג נשוי, להביא ילדים. זאת אומרת, גבר שלא מצליח לגמור בחלל האישה, ולאישה זה יוצר את הסרטים משלה, אז צריך לגשר על הפער הזה ולגרום למצב שהוא גומר בתוכה. אוקיי? אז גם אתן, שאתן שומעות את זה עכשיו, כשיש לכם את העניין הזה מול הגבר שלכם, תנשמו רגע ותבינו שהוא בסך הכל רוצה שגם לא יהיה טוב, גם הוא רוצה לפצות על הפער הזה. אוקיי? אז את חובה בעצם פער בין אוננות לבין קיום יחסי מין, תביני שזה לא משהו שלא בסדר בך, זה פשוט הרגל שנוצר, ואפשר לשנות את ההרגל הזה. למשל, את יכולה להתאמן בלאונן אחרת. למשל, אם הוא בא מעלייך. והוא מאוד אוהב לגמור ככה, וגם את רוצה לגמור ככה. אבל את לא מצליחה לגמור ככה, את גומרת רק כשאת מעליו. אז אולי אפשר להתאמן בכך שאתם תקיימו כמה פעמים יחסי מין, שהוא הבין שאת צריכה את הזמן שלך ואת הקצב שלך עד שתצליחי לגמור, או שאת תתאמני בעוננות בצורה כזו עד שתצליחי. יש מקרים שאני אומרת, לפעמים באמת פשוט לשחרר ולהגיד, טוב, אני לא גומרת בשכיבה על הגב. בסדר, יאללה, נו. אני גומרת יותר כשאני רוכבת עליו. אבל מה? לפעמים קורה שהגבר כבר גמר, ואז את רוצה לגמור, ואין לו זקפה, וזה מבאס, כי את רוצה גם להגיע לסיפוק שלך. אז נכון, אז צריך לבדוק באמת איך הוא יכול להשרות יותר זקפה, או לחכות עם הגמירה שלו עד שלמשל את תגמרי קודם. יש ממש גברים שאומרים לי, אני דואג קודם כל שהבת זוג שלי תגמור קודם, ורק אחר כך אני גומר. יופי, מעולה למי שמסוגל להחזיק. אם לא, צריך לעשות שם עבודה. אוקיי? עבודה תודעתית שתגרום גם לדבר הזה להחזיק. זה בעצם בדיוק מה שאני עושה עם הלקוחות הגברים שלי. ויש מצב באמת אפילו לבקש ממנו, בוא אולי קודם כל נעשה את תנוחת הבוקרת, זו שאני יושבת מעליך וגומרת, ואחר כך נהפוך למיסיונרית ואתה תגמור. זאת אומרת, גם זו אופציה, זה לתקשר, זה נקרא לתקשר.
לא לבוא ממובן מאליו, לצאת כמובן מאליו, זאת אומרת, יכול להיות שהוא רגיל גם, קודם כל נעשה ככה, אני ארד לה, ואחר כך אני אחדור אליה מיסיונרית ואני גומר. רגע, שנייה. אני גם פה, אני גם רוצה. עכשיו, תבינו, ואני אומרת את זה, וואי, בחצי כאב לב בחיי. בחורים צעירים שעברו אצלי תהליך, ואומרים, אני לא מבין, מה לא בסדר, מה היא ככה, והיא ככה, מתעצבנת עליי, כועסת עליי וזה. אני גמרתי, הכל היה בסדר, שיחקנו וזה, ובאמת, ומה איתה? והם אשכרה שואלים, מה, אישה גומרת? מה, אישה יכולה לגמור? אני כזה, כן, ואז כמובן נתתי להם שיעור בחינוך מיני, כן? אבל יש אשכרה אפילו היום, בשנת 2026, בחורים צעירים, גברים, שלא נותנים את הדעת שאישה גומרת, שאישה יכולה ליהנות. אז גם זה יכול ליצור את הפער, והוא לא יבין מה את רוצה ממנו. אז בואי תבדקי איתו, מה האמונות שלו, מה הוא מבין. אתה יודע שאישה יכולה לגמור, אתה יודע שאישה יכולה להיות מסופקת, שיש גברים שזה מבהיל אותן, אישה שמשתחררת ולפעמים מתכווצת ומתעוותת ועושה פרצופים וזה, והם כזה, מה קורה פה? מה זאת האישה הזאת? מה קורה לה כשהיא גומרת? אז יש כאלה שזה אפילו מרתיע אותם. אז זה גם משהו שיכול ליצור אפילו אצלם פער. אז לדבר את זה, להגיד אני ככה ואני ככה. למשל, יש נשים שלוקח להן לגמור הרבה זמן, זו אורגזמה שמתמשכת ומתמשכת, יכולה להתמשך כמה דקות ארוכות. יש גברים שלא רגילים לזה, אישה גומרת, יופי, שניות וגמרנו. להכין אותם, תקשיב, לוקח לי זמן עד שאני גומרת, עד שאני מטפסת. יש נשים עייפות אחרי שהן גומרות. אז תבין, אחרי שאני גומרת, כאילו אתה נותן לי לגמור, זה נהדר, אבל אחרי שאני גומרת, אתה רוצה לגמור ואתה לא מבין למה אני עייפה. אני פשוט עייפה, מרוסקת אחרי שאני גומרת, אז גם להבין, זה נקרא לתקשר. אוקיי, עכשיו יכול להיות שאת פתאום חובה עייפות אחרת באורגזמה שלך איתו, מאשר שאת גומרת. לפעמים כשאת גומרת עם עצמך, יאללה, סבבה, אני ממשיכה את היום כרגיל. אבל יש משהו באורגזמה עם הגבר שלך שמעייף אותך. וגם זה יוצר לך פער פתאום, שאת לא מבינה למה אחרי קיום יחסי מין את עייפה, אבל אחרי שאת מעוננת את לא. זה עוד פער שאת צריכה להבין אותו, את צריכה להכיר את הגוף שלך, איך הוא מגיב. אוקיי? להבין מה קורה שם עם עצמך. תשאלי גם את עצמך שאלות. איך אני מגיבה ככה, איך אני מגיבה ככה. אוקיי? יש נשים שלגבר שלהן פתאום יש בעיות זקפה. אם זה בגיל מבוגר פתאום, שגברים מתחילים לאבד זקפה כי הטסטוסטרון יורד, או שהם לוקחים תרופות שמשפיעות על התפקוד המיני ועל החשק, וזה פתאום יוצר אצלך פער. ואז את אומרת, יאללה, מה אני צריכה אותו? אני אלך לאונן ואני אענה לי עם עצמי. אוקיי? אבל יש גם אותו בתמונה, ופה גם, אני יודעת שזה לפעמים נורא נורא עצוב, ויש לפעמים מצבים של על חזור, מגברים שנוטלים תרופות מסוימות, כמו ללחץ דם, כולסטרול, סוכר, פיברומיאלגיה, לחץ וחרדה, דיכאון, תרופות פסיכיאטריות, לנשירת שיער. יש באמת תרופות שפוגעות בזקפה, וזה במצב של על חזור, וזה נורא, באמת נורא. גם כשלעצמה הסוכרת, מחלת הסוכרת, פוגעת בתפקוד המיני של הגבר. אז יכול להיות שאת חובה פתאום את הפער הזה שהגבר שלך לא מצליח לתפקד. ואז את אומרת, יאללה, אני אלך לאונן ואני אמשיך את החיים שלי שם, אבל איפה האינטימיות, איפה הזוגיות? אז אפשר להיעזר, יש גברים שנעזרים בוויאגרות וכיוצא מזה, כמובן עם מרשם רפואי, לא סתם. יש גברים שמזריקים לעצמם, יש גברים שאפשר אפילו להשתמש באביזר מין, כדי שזה יעזור לך. אז גם פה לדעת לתקשר את הפער, אני צריכה ככה, אני זקוקה לככה, אני רוצה ככה, אני אוהבת אותך, אני רוצה להמשיך בזוגיות הזו, אבל אני זקוקה לככה וככה. נכון, יש בזה המון פחד שלא לפגוע בבן זוג, ושזה לא יגרום חס וחלילה לפרידה, או לעצבים, או לריחוק בתוך הזוגיות, אבל עדיין את רוצה להיות באיזשהו מקום שיהיה לך טוב, ואת ראויה שיהיה לך טוב, יקירה. אנחנו פשוט פוחדים לדבר, אנחנו כל כך מונעים מאגו ומהפחדים שלנו, אנחנו פוחדים לדבר. ותדעו שיש דווקא מצבים שהם מצילי חיים ומצילי זוגיות. זאת אומרת, איזה יופי שאשתי באה ודיברה איתי על זה, איך אני מבסוט, איך אני גאה, אני כל כך אוהב אותה שהיא דיברה על זה, ואנחנו מגשרים עכשיו על הפערים שלנו, ואנחנו מצליחים להיות באינטימיות טובה. את ממש רוצה את זה, את ממש רוצה להיות שם, תאמיני לי. זה כל כך כיף, זה כל כך משחרר. להבין שהתגברת על הפחדים ודיברת, והוא הכי מודה לך בעולם, שאיזה יופי שדיברנו על זה. יש גברים שפוחדים, באמת, אפילו בחורים צעירים בתחילת דרכם, אומרים, אנחנו פוחדים לשאול את האישה מה היא אוהבת.
היא עושה ככה, איך היא גומרת, איך היא זה, מתביישים לשאול. אז זה שהיא תבוא ותגיד לי מעצמה, זה יעזור לי. זאת אומרת, יש כאלה שממש רוצים שאתם תפנו אליהם ותדברו איתם, ותגידו להם מה אתן חוות עם עצמכן, שאנחנו נעשה כדי שיהיה לכם טוב. אז אם זה שיש בך אולי פחדים מסוימים, תדעי שיכול להיות שזה מה שיציל אותך מהפער הזה, ויציל את הזוגיות, ויגיד, איזה יופי שדיברת איתי, איזה כיף ששיתפת אותי, איזה כיף לי. תגידי, כל מה שאת צריכה תגידי, אני אהיה קשוב לך, לקצב שלך, ועכשיו יש כאלה שתוך כדי שואלים, באמת, תוך כדי, הם פתאום, וואי, זה טוב עכשיו שאני אצבות לך קצת את הפטמות, זה טוב שאני אלקה ככה, הקצב הזה ככה, את אוהבת, ככה עם האצבע, זה נהדר. נכון, זה מקום הכי אינטימי, אבל זה נהדר. אנחנו בעיקרון שואפים לשם. עכשיו, יכול להיות המצב ההפוך על הפוך. את היית רגילה לאונן, הכל טוב ויפה, גומרת בצורה כזו או אחרת, ופתאום בקיום יחסי מין, את מגלה עולמות של סיפוק ועונג שלא היית מודעת להם. מביא אותך למקומות מטורפים, את מביאה את עצמך למקומות מטורפים, אורגזמות בשמיים, תנוחות ועוד, ואת ככה ואת ככה. ואז פתאום את עם עצמך, וכן, בא לך לאונן, ווואלה, את לא מצליחה לגמור כשאת מעוננת. פתאום זו לא אותה תחושה. פתאום כשאת דוחפת אצבע זה לא אותו דבר, פתאום כשאת על כרית או עם הטוש באמבטיה זה לא אותו דבר, ואת חובה תסכול, אז בואי תביני שהגוף כנראה כל כך התרגל לעונג עם הגבר שלך, שפשוט הוא עשה את ההפוך על הפוך בזמן שאת מעוננת. זאת אומרת, זו תגובה שהיא איפשהו נורמלית, למרות שהיא יכולה לעצבן ולתסכל. כאילו, וואלה, אני עכשיו הולכת רק לגמור עם הגבר שלי. ואפילו יש כאלה שמפסיקות לאונן, כי הן גם לא מסופקות באוננות. וגם אומרות, זה אין צורך, יש לי את כל הסיפוק מגבר שלי, אז למה לי לאונן? קודם כל, גם יש כאלה ששואלות אם זה בסדר לאונן בזמן שיש בן זוג. הכל בסדר, הכל בסדר. אוקיי, בואי, תנשמי לזה. אבל יכול להיות שאת חובה בדיוק את ההפוך. באוננות עכשיו אני לא מצליחה להיות עם עצמי בטוב, אלא רק עם הגבר שלי. אז זה נורמלי, ותדעי שזה קורה, וזה לא שמשהו לא בסדר בך עכשיו שאת מעוננת ולא מסופקת, הכל בסדר בך. יש פשוט חוויית חיים אחרת שמביאה לך את העונגים האלה, ושם היא מסתפקת, זה הכל. אז עשיתי לך ככה תיאור של הפערים שנמצאים, שקורים בין עוננות לבין קיום יחסי מין. יכול להיות שאת עונה על אחד מהם, אולי לא, אני לא יודעת. אם יש משהו אחר תחדשי לי. מוזמנות לכתוב לי בפרטי, אם יש נושאים שאתן רוצות שאני אדבר עליהם, אדגיש, אפרט, אתן דוגמאות, הכל, תכתבו לי. יש לי עוד, אנחנו רק איזה מספר זה עכשיו? 13. אז יש לנו עוד, אחרי 13 פרקים, יש לי עוד המון תוכן, מה לדבר, מה להגיד. יש לי כבר רשימה ארוכה קדימה, אבל אין שום בעיה שתכתבו לי גם אתן, מה אתן רוצות, מה מפריע לכן, מה מסקרן אתכן. וכמובן, תפיצו את הפודקאסט הזה הלאה. זה ערוץ חינמי ביוטיוב, נכון לעכשיו הוא חינמי, כן, אני אומרת עכשיו. הוא בספוטיפיי, בכל אפליקציות הפודקאסטים. אני לא תפוקה, תפנו לחברות שזה יכול לעזור להן. בואו נעשה טוב בעולם. אוהבת ומחבקת, נתראה בפרק הבא.